שלום חברים, והיום אנחנו בעוד פרק של ליאם גיימינג. אם אתם, היום אני לא עשיתי הרבה סרטונים השבוע, אבל אני בעצם רציתי לשלוח, אבל כבר עבר הזמן, הרבה זמן עבר מאז, אז אני לא שולח את הסרטון הזה של פתיחת קלאנצ'סט, אבל לא משנה. כמו שאתם רואים, יש לי 515 ג'יימס ועוד 14 ימים הגובלין גנג יצא. טוב, אז מה שאני רוצה להגיד לכם בעצם היום זה שיש לי באטל רם. קודם כל, היום יום שישי, בגלל זה אני עושה סרטון מאוחר. האמת זה לא מאוחר, מה זה מאוחר? מאוחר זה שעות מאוד מאוד גבוהות. אז בעצם אני תמיד בשישי פותח טורנירים, אבל זה לא משנה, גם אם נפתח טורניר, את הסרטון הזה אני מצלם עכשיו, אני אשלח את זה אחר כך, גם אני לא מראה את הסיסמה, זה לא משנה עכשיו. מה שאני רוצה להגיד לכם זה שאני עומד לקנות את ההצעה של הבאטל רם עכשיו, אז כן, ואני עכשיו קונה את זה, וקנינו, חייב לצלם את זה, כן, אשכרה קנינו, סליחה על המילים. אז כמו שאתם רואים, סולד אאוט, וואי, אני לא מאמין שקניתי את זה. איפה זה? הנה זה, באטל רם, לבל 7, לא חשבתי שככה, במהירות כזאת יש לי כבר באטל רם לבל 7, לא מאמין. ררים פעם, לקח לי מלא זמן לשדרג אותם עד שהם היו לבל 7, הבאטל רם רק יצא, כבר לבל 7, משוגע בטירוף. אז טוב חברים, מקווה שנהנתם, נתראה בפרק הבא, ויאללה ביי.